בהרצאה הקרובה נדבר על ה-where clause, אבל כדי להבין טוב יותר את ה-where clause, צריך להבין אופרטורים. אופרטורים זה בעצם פעולות שניתן לבצע, כמו פעולות חשבונאיות, פלוס, מינוס, כפל, חילוק ומודולו, שמודולו מחזיר לנו שארית. למשל, נציג את השארית של 10 מ-5, או 10 מ-4, ונקבל תוצאה כמספר שלם. where זה בעצם ביטוי שמגיע לאחר המילה השמורה from. אנחנו רוצים לגשת לטבלה מסוימת, להציג מתוכה את כל העמודות, רק עבור מי שמספר העובד שלו שווה לערך 5. ונריץ. מה שה-SQL עושה מאחורי הקלעים, הוא עובר על טבלת Employees, קורא את כל הערכים בכל העמודות, ומסתכל בעמודת Employee ID, ומי שעונה על התנאי, בעצם שהוא שווה לערך 5, רק הוא חוזר לי מהשאילתה. וכאן אמרנו לו, קח את כל השורות שענו על הקריטריון שלך, ותציג את כל העמודות בגינם. יכולתי גם כן להגיד לו, כל מי שקטן או שווה ל5, תחזיר לי אותו בתוצאה של השאילתה. ונקבל את כל העובדים שהמספר שלהם קטן או שווה ל5. מה עוד יכולתי לעשות עם האופרטורים למשל? תחזיר את כל העובדים שהמספר עובד שלהם הוא זוגי, ולהציג אותם למסך. אין לזה כל כך הרבה שימוש באופן יחסי, אבל זה רק בשביל ההדגמה. אפשר גם בהמשך של ה-where להשתמש בביטויים מורכבים יותר. למשל, and ו-or. and ו-or הם בעצם ביטויים לוגיים שיחזירו לי ערך בוליאני. למשל, אני רוצה לראות את כל מי שבשורה שלו, ה-employee ID הוא זוגי, וגם גר בתקומה. טקסט צריך לשים בגרש גרש, אחרת הוא לא יזהה אותו, ונריץ. במקרה הזה, קיבלנו בדיוק את אותו עובד, כי כבר פגשנו לראשונה את כל העובדים הזוגיים, ורק אחד מהעובדים הזוגיים גר בתקומה. אפשר לקבל תנאי טיפה יותר רחב, כמו region, ונצפה לראות עובדים נוספים. לא קריטי אם אני מציין אותו בדיוק כמו שהוא, או באותיות קטנות. הרי אמרנו ש-SQL לא רגיש, הוא מקבל אותו גם ככה וגם ככה. במקרה הזה אפשר לראות שיש לנו כמה עובדים זוגיים, למעט עובד מספר 6, שגרים באזור WA. עכשיו נשנה את התנאי שלנו כדי להשתמש בתנאי OR. מה תנאי OR אומר? אם בשורה מסוימת התנאי הזה יתקיים או התנאי הזה יתקיים, תחזיר את השורה. ניקח את התנאי הקודם שהשתמשנו בו, וזה יהיה סיטי שווה לתקומה. מקודם ראינו הרי שיש לנו רק עובד אחד שעונה על הקריטריון, אבל כאשר נריץ את השאילתה, יחזרו לנו כל העובדים הזוגיים. מדוע? כי כל מי שזוגי יחזור, או שהוא גר בעיר תקומה. במקרה הזה, עובד שהוא גם כן זוגי וגם גר בתקומה נמצא באוכלוסייה שלי.